גם השיר האחרון כמובן מבוסס על סיפור אמיתי. הנה סיפור מוזר. באפריל 61 שלחה ברית המועצות את הטיסה המאוישת הראשונה שלה לחלל. יש פה טלפון? כל הזמן. נבל כזה. כמו תזכורת של משהו. זה לא בחוצפה. וזה לא של יוחנן זר היום, המוזיקה הזאת. אוקיי, 61, ברית המועצות שולחת חללית. הקוסמונאוט היה יורי גגארין. ברוסיה קוראים להם קוסמונאוטים, לא אסטרונאוטים. שש שנים אחר כך, הופק בארץ הסרט "האם תל אביב בוערת", שביים קובי יגן. לא פחות מחמישה מפיקים היו לסרט הזה, מה שמסביר אולי את חוסר ההצלחה שלו. מכל מקום, יורם טהרלב התבקש לכתוב לסרט שיר. הוא ידע כמה דברים. הוא רוצה לכתוב שיר אהבה לקוסמונאוט הרוסי, הוא רוצה שעדנה גורן תשיר את השיר הזה, אבל הוא לא ידע שחמשת המפיקים לא דלוקים על השם גגארין, למרות השאלה האם תל אביב בוערת. הם הציעו במקום זאת את השם מנדלבאום. למה? ככה. מאז החלה חרושת שמועות על פשר השם. עכשיו אנחנו יודעים את האמת, עכשיו אנחנו יכולים לקבל במחיאות כפיים את הזמרת המקורית של השיר, עדנה גורן.